שלום לכולם, שמי זאב גוטמן, ואני המייסד והבעלים של גוטמן נדל"ן, משרד שיווק, תיווך ויזמות בנדל"ן. אני כאן כדי לשתף אתכם במסע האישי והמקצועי שלי, ולחשוף את הקשרים העמוקים והמיוחדים בין עולם הטיפוס לעולם הקפוארה לעולם הנדל"ן. שלושה עולמות שבמבט ראשון נראה שאין ביניהם קשר, אך למעשה שזורים זה בזה בדרכים מרתקות ומיוחדות. אז כמו שאמרתי לכם, אני הבעלים של גוטמן נדל"ן, ובעסק שלי אני עוזר למוכרים למכור את הדירה שלהם בצורה ובדרך היעילה והמהירה ביותר, ולקבל כסף שאיתו הם יכולים להתקדם בחיים לדבר הבא שהם רוצים לעשות. ובנוסף, אני עוזר לקונים שרוצים ויש להם חלום למצוא בית, שבית בשבילם זה פינה חמה, מקום להתפתח, מקום להרגיש אהבה, אולי המבצר המוגן שלהם, כל אחד ואחת לפי הערך שמוביל אותו או אותה. הכל התחיל בילדות שלי. כבר בילדות שלי נמשכתי ממש לאתגרים. אבא שלי היה לוקח אותי ואת אחי לטיפוס על צוקים, ממש צוקים אמיתיים כאלה, לא קירוטיפוס כמו שיש היום. אני זוכר את הפעם הראשונה שנעמדתי מול צוק. הצוק היה גבוה ומרשים מאוד וענק. הייתי ילד קטן, בן 3, עם ידיים קטנות ולב מלא סקרנות. במשך 6 שנים ניסיתי לטפס על אותו הצוק, כל פעם קצת יותר גבוה. כל פעם שברתי שיא חדש שלי, כל שנה קצת יותר. בכל שנה הרגשתי קצת יותר ויותר בטוח בעצמי. בסוף, רק בגיל 9, הצלחתי סוף סוף להגיע לפסגה. זה היה רגע של ניצחון אישי. זה היה רגע מכונן בחיים שלי, אני זוכר את זה ממש כאילו זה קרה היום והייתי רק ילד בן 9. אבל הרבה מעבר לכך, זה היה רגע של תובנה עמוקה לחיים. הבנתי שהנחישות וההתמדה הן המפתח להצלחה. שלא הכל קורה מיד בחיים, אבל אם ממשיכים ומתמידים ומנסים, בסוף מגיעים. הלקח הזה ליווה אותי במשך חיי, במשך כל החיים, ובגיל 24 הרגשתי קריאה להתחיל לעסוק בנדל"ן. לא היה לי ניסיון, לא ידעתי מאיפה מתחילים, לא ידעתי כלום, אבל כן היה לי חבר שהיה לו משרד תיווך, אז פשוט ניגשתי אליו, וביקשתי ממנו, בפשטות, תן לי הזדמנות. אז הוא אמר לי, יש לך ניסיון? אתה יודע משהו בנדל"ן? אז עניתי לו בכנות, האמת לא, אבל אני יודע ללמוד מהר, ויש לי רעב גדול להצליח ולעזור לאנשים למצוא דירות או למכור את הדירות שלהם. אז כך התחיל המסע שלי בעולם הנדל"ן. מאז עברו 21 שנים. המון קונים והמון מוכרים עברו דרכי. כל אחד ואחת עם הסיפור שלו וכל אחת עם הסיפור שלה. למדתי, צברתי ניסיון ויותר מהכל, הקשבתי. למדתי את עולם התיווך על כל צדדיו. רקע משפטי, רקע תכנוני, קצת אדריכלות, יזמות, התנהלות פיננסית וכו'. בנוסף לכל אלה, למדתי גם קואוצ'ינג ו-NLP. הבנתי שתיווך זה לא רק למכור או לתווך בין קונה למוכר, אלא לדעת להרגיש, לדעת להקשיב, לדעת להבין מה באמת מניע כל לקוח, בין אם הוא מוכר או בין אם הוא קונה. למה הוא מחפש בית, מה באמת חשוב לו, ביטחון, מרחב, התחלה חדשה, מקום לצמיחה, או למה באמת הוא מוכר. מה הוא צריך? האם הוא צריך לעבור לבית חדש? האם הוא צריך את הכסף למטרות שונות? מה הדבר הבא שהוא רוצה לחייו? זה תמיד תמיד ריתק אותי ועניין אותי, המסע שאנשים עוברים והזכות שלי להוביל אותם במסע הזה. להיכנס בשלב מסוים במסע הזה, בתהליך שהם עוברים, ולהוביל אותם עד להשגת התוצאה המיוחלת. זה פשוט כמו בטיפוס. לפני כ-11 שנה, מתוך סקרנות ורצון חדש לעשות ספורט ולייצר תנועה חדשה בגוף ובנפש, נכנסתי לעולם הקפוארה. עולם הקפוארה זה לא רק אומנות לחימה, או ריקוד, לחלק שקוראים לו ככה. עולם הקפוארה זה תרבות, זה שפה, זה דרך חיים. בקפוארה יש מוזיקה, יש קצב, יש אלתור, יש ספורט, יש העלאת דופק הלב, יש התחזקות בשרירים, אבל הכי הכי חשוב, יש גמישות. שם למדתי שאי אפשר לשלוט בכל מה שקורה, אבל אפשר לנוע עם זה. אם מפילים אותי אז אני יכול לנוע עם הנפילה ולקום מחדש ולהמשיך את המשחק. וכשהבנתי את זה, כשהבנתי את הקצב, הבנתי איך לזוז, הבנתי מתי לזוז,
מתי להקשיב, מתי לתקוף בחזרה, מתי לוותר, מתי לנוע ורק לייצר תנועה. הבנתי שזה בדיוק כמו בנדל"ן. נדל"ן זה תהליך. זה לא רק מצב שהכל מתקדם בקו ישר, לפעמים יש גם מקרים כאלה, אבל ברוב המקרים זה תהליך. לפעמים יש עיכובים, לפעמים יש בלבולים, לפעמים יש עקבות, לפעמים יש חששות. וכשאני עובד עם לקוחות, אז אני לא רק סוכן נדל"ן, אני השותף שלהם לדרך. אני זה שמזהה מתי הקצב דורש האטה, מתי הקצב דורש האצה, מתי אפשר להאיץ, מתי פשוט צריך רגע לעצור ולהקשיב. מתי לפעמים צריכים רגע לעצור את התהליך, לטפל בתהליך אחר שברגע שהוא נפתר, תהליך הקנייה או מכירה יכול להימשך, ולעשות אותו. ותוך זה, כל זה קורה תוך כדי הקשבה אמיתית לצרכים של הלקוח שלי, בין אם הוא מוכר או בין אם הוא קונה. אני יודע בדיוק מתי לכוון ואיך לכוון כדי שהתהליך יצליח. ואני רוצה לספר לכם סיפור קצר שממחיש את זה. לפני כמה שנים שיווקתי דירה בתל אביב, במרכז תל אביב, במיקום מצוין. דירה מקסימה, שטופת אור, יפהפייה, עם תקרות גבוהות. דירה ממש ממש טובה. אבל הרישום המשפטי שלה היה מאוד מורכב. הוא היה לא שגרתי, וזה יצר קושי בקבלת משכנתה מהבנק. המוכרת, אישה מקסימה שקנתה את הדירה במזומן, לא נזקקה למשכנתה ולכן לא הייתה מודעת כל כך לבעיות האלה. רצתה להתקדם בחיים, רצתה למכור את הדירה ולרכוש דירה יותר גדולה לה ולמשפחתה, ורצתה להתקדם. הקונה, בחורה צעירה שחלמה לגור בתל אביב כל חייה, נכנסה לדירה והתאהבה בה מהרגע הראשון. אבל המורכבות המשפטית והרישומית הפחידה את העורך דין שלה, שחשש שהיא לא תקבל משכנתה, ובצדק. והעסקה ממש עמדה להתמוסס. המוכרת לא ידעה מה לעשות. היא בעצם הבינה שיש לה דירה מאוד טובה, אבל שלא כל אחד יכול לקנות אותה. רק קונה שלא צריך משכנתה, שזה אין הרבה קונים כאלה בשוק. והקונה, שמאוד מאוד רצתה את הדירה, הבינה שאולי היא לא תקבל משכנתה, ולא היה לה את כל המשאבים, היא לא היה לה את כל הכסף במזומן, אז היא לא ידעה מה לעשות. כאן נכנס הניסיון שלי והידע שלי והנחישות שלי. אם יש משהו שאני אוהב, וזה כנראה לימוד מעולם הטיפוס, זה אתגרים. כשיש אתגר, כשיש צוק שאני צריך לכבוש, אם אני רואה את הדרך למעלה, אני יודע שאפשר לכבוש אותו. וגם כאן ראיתי את הדרך שבה אפשר לעשות עסקה. אז ליוויתי את הקונה צעד צעד, המלצתי לה על שמאי, עבדתי בשיתוף פעולה עם העורך דין שלה, הסברתי לו מה אני חושב ואיך אני חושב שכדאי לפתור את זה, הוא קיבל את הדברים שלי. חיברנו לאדריכל, חיברנו למודד, ובנינו יחד תמונה ברורה של הנכס. הפכנו את הבלתי אפשרי לאפשרי. כל אנשי המקצוע עבדו בתיאום מושלם, כמו במשחק הפוארה שמתואם. כל תנועה הייתה מתואמת, הייתה ממש זרימה בין כולם. ולבסוף, העסקה יצאה לפועל, סליחה. המוכרת קיבלה את הסכום שרצתה, והקונה מצאה את בית חלומותיה. עד היום, כל פעם שהיא רואה אותי, היא ממש ממש מודה לי. המפתח להצלחה פה לא רק היה הידע המקצועי, הניסיון, אלא גם ההקשבה, הגמישות, והיכולת להחזיק בנחישות את החלום של שני הצדדים, גם כשהתהליך לא פשוט. לדעת לייצר תקשורת בין שלל גורמי המקצוע שתרמו פה לביצוע העסקה. היום כשאני מסתכל אחורה, אני מבין שהכל התחבר. הילד שטיפס על צוקים, הגבר שלומד קפוארה, והאיש שעוסק בנדל"ן, כולם הם אני. כל שלב תרם לי תובנות, איכויות וחיבור עמוק לאנשים שבדרך, ולדרך שלי. בגוטמן נדל"ן אנחנו לא רק מוכרים או קונים דירות, אנחנו מגשימים חלומות, אנחנו מתווכים בין מה שיש למה שאפשרי, בין פחד לתקווה, בין דירה ובית לבין קונים ודיירים. ולכן, אם אתם שוקלים למכור או לקנות, או פשוט לשאול שאלה, אני כאן, לא רק כסוכן, אלא כשותף לדרך, עם ניסיון, הקשבה, גמישות, ובעיקר אהבה גדולה מאוד למה שאני עושה. אז תודה רבה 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 שהקשבתם. נשמח אם תפנו אליי, אתם מוזמנים לפנות לדף העסקי שלי, גוטמן נדל"ן, או לטלפון שיופיע פה, ואנחנו נהיה בקשר. תודה רבה.